סיפור הקרב האחרון על גוש עציון. אבי, צבי טילמן, השם יקום דמו, נפל בקרב האחרון על גוש עציון ביום חמישי, ד' באייר, תש"ח. יום אחד בלבד לפני ההכרזה על הקמת מדינת ישראל. סוף סוף אני יכול להרשות לעצמי פעם אחת לעשות את מה שאני הכי אוהב לעשות. ומה שאני הכי אוהב לעשות, לדבר ציונות. לא כל יום, לא כל שבוע, אבל פעם בכמה זמן מותר לנו לעלות על נס את דמותה ופועלה של התנועה הציונית. את הערב הזה אנחנו מקדישים לתקופה. תקופה רבת חשיבות, הן מבחינה מדינית והן מבחינה צבאית. תקופת פעולות התגמול של הצנחנים, שנות ה-50, אמצע המאה שעברה. תקופה שבה הלכה והתגבשה תורת הביטחון של מדינת ישראל, שעקרונותיה תקפים עד היום. פרויקט האטום של מדינת ישראל. איך שמה מדינת ישראל את ידה על היכולת הגרעינית? בפרק הזה יסופר סיפורו של הפרויקט החשוב והגדול ביותר שנבנה עד היום במדינת ישראל. הגדול ביותר מבחינה טכנולוגית, הגדול ביותר גם מבחינה כלכלית, והחשוב ביותר מבחינה מדינית, פוליטית וצבאית גם יחד. פרשת העסק הביש במצרים. מי באמת נתן את ההוראה? את ההוראה לא נתן שר הביטחון פנחס לבון. גם לא ראש אגף המודיעין של צה"ל, אלוף משנה בנימין ג'יבלי. ואפילו לא הרמטכ"ל דיין. אז מי באמת נתן את ההוראה? את הערב הזה אנחנו מקדישים לפרשה. פרשה מיותרת. פרשה אשר לא הייתה צריכה להיות, אבל היא הייתה. רצח ארלוזורוב. ירייה אחת, שבעה רוצחים. מי באמת רצח את ארלוזורוב?